שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו כאן בפארק הלאומי ברמת גן, מזג אוויר נהדר כאן ואנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו. היום יהיה לנו תוכנית שתעסוק הרבה מאוד בחינוך. האימות הראשון שלנו יעסוק בהצעת החוק של אריאל קלנר, האם לאסור שביתות במערכת החינוך לכל אורך שנת 2020. אנחנו נדבר גם האם צריך לפתוח את שנת הלימודים של תשפ"א כסדרה, ולכינוח בסוף נדבר עוד הפעם האם צריך ללכת או לא ללכת לבחירות. אנחנו רואים שהנושא הזה חוזר ועולה בתקשורת ובמדיה שוב ושוב. אנחנו כמובן מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה שלנו בערוץ 20 ולהערך להצבעה מי מבין המועמדים בכל אימות משכנע אתכם יותר. וכרגיל נתחיל עם הסוגיה הראשונה. יש לנו שני מתמודדים שיבואו ונסו לדבר איתכם לגבי הסוגיה שכאמור דיברנו עליה, הצעת החוק של אריאל קלנר, האם אנחנו צריכים או לא צריכים לאסור על שביתות ב-2020. שלום לך עוז. שלום. בוא תספר טיפה על עצמך, לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו. אוקיי, עוז, בן 33, מתל אביב, עובד כאיש מכירות בחברת הייטק, ואני כמובן בעד הצעת החוק, אני חושב שזה... אתה בעד, הרי אתה לא עוסק בחינוך, אז אתה בעד הצעת החוק אולי מה, מהבית הכלכלי יותר? חד משמעית, כן. אני חושב שזה פגיעה, אנשים יחפשו עבודה, זה יפריע להם. הבנתי אותך, בסדר גמור, מיד נשוב אליך. משה, מה שלומך? תודה. בוא תספר טיפה גם אתה על עצמך, על הצופים בבית, מאיפה אתה מגיע, במה אתה עוסק. אני ירושלמי מלידה, הייתי במשך שנים רבות מנכ"ל המועצה הציונית בישראל, אחר כך הייתי מנהל כפר הנוער יואן ז'בוטינסקי בבאר יעקב, ומנהל המרכז לחינוך ומחקר של קרן ברל כצנלסון. אני פובליציסט, הוצאתי לאחרונה את הספר המסע לישראל האחרת, ואני פעיל בזירות תרבות בחברה הישראלית. הבנתי. אז אתה איש חינוך, ממש מגיע מהתחום, ואתה, אם עוז אמר שהוא בעד הצעת החוק, אתה נגד הצעת החוק, אני מניח. כן, אני חושב שזה לא ראוי. הבנתי. אז אתה יודע מה, בוא נתחיל כבר איתך, אני אתן לך 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית, ולהתחיל לשכנע אותם, קודם כל מה עמדתך, ולמה הם צריכים להצביע לך. בבקשה. ראשית, זכות השביתה היא דבר מרכזי מאוד במדינה דמוקרטית. אני לא חושב שמן הראוי לאסור על שביתות באופן כללי. זה מתחיל במורים, ואחר כך אנשים דורשים שזה ילך לנמלים, לרכבות, למוסד לביטוח לאומי, ולכל השירותים החברתיים שאנחנו זוכים להם. לא הייתי רוצה שמורי ישראל, שמעמדם הולך ונשחק יותר ויותר, יבואו לבית הספר בכפייה. הם צריכים לבוא מתוך רצון אמיתי וכן לעסוק בחינוך. צריך לזכור, בית ספר זה לא בית חרושת, בית ספר זה מקום שבו בני האדם צריכים לעצב את אישיותם, את עתידם, ואנחנו רוצים, צריכים לחזק את מעמד המורים. אני לא מייצג בו את ארגוני המורים, אני אדם פרטי שחושב שאסור להשתמש בנשק השביתה חדשות לבקרים. יחד עם זאת צריך להגן על האינטרסים ועל מעמד המורה, ובית הספר איננו מתכון לשמרטפות. מערכת החינוך צריכה לעסוק בחינוך, ואי אפשר להכפיף את החינוך לכלכלה, אלא ההפך. החינוך הוא המפתח להעצמה כלכלית. הבנתי אותך, משה. תודה לך. מיד אני אשוב אליך עם שאלה או שתיים, וגם ניתן לך לדבר ישירות מול עוז. עוז, אותו הדבר, יש לך גם 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית, קודם כל להביע את עמדתך בנוגע להצעת החוק, וגם להתחיל לנסות לשכנע אותם. בבקשה. תודה רבה, שי. בעצם הצעת החוק של אריאל קלנר מפנה תשומת לב לבעיה הרבה יותר עמוקה בשירות הציבורי, בכל המוסדות בעצם. אם אנחנו שמים את העובדים של המגזר הציבורי על רצף, בצד אחד נמצא את עובדי רשות שדות התעופה, חברת החשמל, הכוח שלהם הוא בלתי מוגבל, ומספיק רק שיאיימו בשביתה והם יקבלו את מה שהם רוצים. מנגד אנחנו רואים את העובדים הסוציאליים, שפשוט כל כמה חודשים אנחנו רואים אותם שופטים, הם לצערי לא יקבלו את מה שהם רוצים. באמצע נמצאים עובדי מערכת החינוך, והבעיה היא שהשכר שלהם והתנאים שלהם הם נגזרת ישירה של היכולת שלהם להכאיב. במקרה של עובדי מערכת החינוך, הם של ההורים, הורים לילדים בגילאים צעירים. אני חושב שבתקופה הנוכחית, בשנת 2020, בתקופה של מגפה, כשיש 800 אלף מחפשי עבודה, האנשים האלה התחילו להיכנס לתהליכים, ראיונות עבודה, שבוע ראשון בעבודה.
תארו לעצמכם שבן אדם שבדרך לרעיון עבודה מגלה שיש שביתה והוא צריך לעשות התאמות ולמצוא מסגרת לבן או לבת שלו. זה ישבש, לדעתי זה גם לא מוסרי, אבל נכון ל-2020 זה צריך להיות לא חוקי. הבנתי אותך עוז, תודה לך. מה אתם אומרים שם בבית? מה לדעתכם? צריך לאסור על שביתות במערכת החינוך? או שמדובר על זכות חוקתית שחובה לאפשר לכל העובדים באשר הם? כנסו כבר עכשיו לאתר או לאפליקציה שלנו ותתחילו להצביע מבין המועמדים פה משכנע אתכם יותר. ובואו ננסה טיפה יותר להיכנס לעומקם של הדברים על מנת שנוכל טיפה גם לשכנע יותר. משה, אני רוצה לחזור אליך. בכל זאת, תראה, אנחנו הגענו למצב, אי אפשר להתעלם מזה, שבו חבר כנסת בישראל מציע הצעת חוק שכזו על איסור שביתות במערכת החינוך, ואתה יודע מה, אני יכול להבין מאיפה זה מגיע. אנחנו כולנו ראינו את הרעיונות של יפה בן דוד, מהסתדרות המורים, ויש תחושה מאוד חזקה בקרב חלק מהציבור, שארגוני המורים בעצם לוקחים את הציבור, מה שנקרא, בשבי ברמה מסוימת. הם אומרים, אנחנו מבחינתנו לא מוכנים לעבוד בימים אלו בצורה סדירה, ותעשו מה שאתם רוצים, אנחנו נסחט אתכם אולי אפילו ברמת השכר שאנחנו מבקשים, או ברמת התנאים שאנחנו מבקשים, והציבור עצמו נמצא בתקופה מאוד מאוד קשה, שהוא לא יכול כמעט להגיב. תראה, קודם כל אני מסכים עם עוז שיש ארגוני עובדים במשק שניצלו לרעה את הכוח השלטר שלהם כדי להכתיב מהלכים. אני חושב שזה דבר שצריך לטפל בו באמצעות ברורות או באמצעים אחרים. יחד עם זאת, אני מתנגד לפגוע בעבודה המאורגנת. תראה מה שקרה עכשיו במשבר הקורונה. תאר לך שלא היו ארגוני עובדים. אני אומר לך שהיו הרבה יותר מובטלים. המערכת הציבורית שבלאו הכי סובלת מהרבה מאוד בעיות הייתה נפגעת הרבה יותר, וארגוני העובדים הגנו על העובדים בחירוף נפש בהרבה מאוד מקומות העבודה. צריך גם לזכור במערכת החינוך, תראה, המערכת הזאת היא מערכת מפורקת כבר, יש בה בעיות קשות מאוד. תסתכל, בחמש השנים הראשונות רוב המורים שנכנסים למערכת פורשים, הם לא יכולים להחזיק מעמד, התנאים מאוד מאוד קשים. כאשר באות תביעות של ארגוני המורים, הם לא באות סתם. אמנם נכון שיפרו את השכר של המורים המתחילים, אבל מעמד המורה הולך ונשחק, משום שהחברה לא כל כך מעוניינת לחזק. זאת אומרת, בעיניך זה לגיטימי לנצל את משבר הקורונה כשעת כושר, לשפר את מעמדם של המורים? בוודאי, בלי כל ספק. תשמע, אנחנו לא ערים, אבל המורים משלמים מחיר כבד מאוד, גם הסיפור של הלמידה מרחוק, גם כל ההנחיות החדשות שיוצאות. רפורמות במערכת החינוך הם דבר חשוב, אבל תשימו לב, צריך להתעסק בעיקר. במקום להתעסק ולכפות על המורים להגיע לבית הספר, בואו נעסוק בחיזוק מעמד המורה, בואו נעסוק בעתיד החינוך שלנו, בואו ניצור מצב שבתי הספר יחנכו בני אדם להיות בני אדם. אלה הדברים החשובים ביותר, ואתה לא יכול ליצור מסגרת כזו כאשר אתה כופה על המורים, בעיקר המורים המתחילים, שרבים מהם מרגישים מתוסכלים, עם שכר נמוך, עם מעמד ירוד. אלה דברים שצריך לשפר אותם, ובזה הייתי מתחיל. לא הייתי מתחיל בחקיקה דרקונית שמנסה לכפות על המורים להגיע לבית הספר ולחנך את ילדינו. זה לא השיטה. הבנתי אותך, משה, הדברים שלך באמת מאוד חדים, מאוד ברורים, ואני רוצה לתת לך עוז עכשיו להגיב על הדברים, ומיד לתת לכם גם להתחיל את השיח הפתוח ביניכם. אתם בבית, אנחנו אף פעם לא שוכחים מכם, בזמן שאני הולך לצד להקשיב פה לדברים הללו, אנחנו כמובן נותנים לכם את האפשרות להמשיך להצביע ולהשפיע. אנחנו רוצים לראות מה אתם חושבים בנוגע לסוגיה הזו. אז רבותיי, עוז, אתה תתחיל. יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. אני עובד המגזר הפרטי. לי יש זכות לשבות. אני יכול לשבות אם אני רוצה. למנהל שלי מנגד יכול להגיע יום אחרי זה ולהגיד לי, תשמע, אתה בחור נחמד, אתה משוחרר. בארגוני המורים, בארגונים הממשלתיים, מה שבחזקת המדינה, אין להם את היכולת לבקש העלאה לעצמם, הם כפופים להסכם קיבוצי. מורה מוכשר ככל שיהיה, צריך לחכות בתור כדי שיצבור ותק או יקבל דברים אחרים. זה לא קורה במערכות חינוך פרטיות, כמו שאתה רואה במדינות אחרות, סקנדינביה לדוגמה, יש חלקים בארצות הברית. מערכת חינוך פרטית, מורה טוב, חושב שמגיע לו, יושב לשיחת שכר ומבקש העלאה. במקרה של ישראל, אני חושב שאנחנו קצת מאחורה. זה עדיין לא נותן אפשרות להחריף, זאת אומרת,
לכפות על המורה להגיע לבית ספר, אני נגד, ברור שאני נגד. ולכפות על בן אדם שמשלם את המיסים שלו, את המשכורות שלהם, לכפות עליו לשלם יותר, זה גם לא בסדר. כן, תשמע, קודם כל, אנחנו מערכת ציבורית. המערכת הציבורית חולה, יש לה חולי בהרבה מאוד מובנים, גם בנושא הפריון, גם בנושא המקצועיות. ואלה דברים שצריך לטפל בהם ברמה הלאומית. יש לי פתרון. אבל אי אפשר עוז להטיל על המורים את כל החולאים של החברה הישראלית. אתה יודע שהמערכת החינוך זקוקה לרפורמות אמיתיות מאוד בשיטת הלימוד, באופי הכשרת המורים, באישיות של המורים, במקצועיות שלהם. חסרים הרבה מאוד מורים ומחנכים. מערכת החינוך מנסה עכשיו לגייס כל מיני אנשים שיוכלו למלא את החסר. המעמד של המורה הולך ונשחק. אני אומר דבר פשוט, קודם כל העיקרון של השביתה הוא עיקרון דמוקרטי בסיסי. במדינה דמוקרטית אי אפשר להרים יד גסה על העבודה המאורגנת. צריך, במקום זה עוז, במקום שישב איתם שר החינוך והמנכ״ל שלו ונציגי האוצר, וינסו להגיע להידברות ולהבנה. אני אומר לך שהמורים פתוחים, הם שומעים, הם הלכו לקראת המשק הרבה מאוד. אני גם לא חושב, אני לא חושב שמערכת החינוך משתמשת בנשק השביתה מעל ומעבר. והיא אחראית, היא יודעת בדיוק מה צריך לעשות. אני יכול לבקר אותה בהרבה מאוד דברים, אבל אני חושב שנשק השביתה הוא נשק לגיטימי, הוא דמוקרטי, אסור לפגוע בו, ויש הרבה מאוד שיטות. הרי השביתה היא לא מהיום למחר, מכריזים על סכסוך עבודה. אני חושב שהבעיה המרכזית של מערכת החינוך הציבורית זה שהיא ציבורית. במערכת חינוך פרטית זה לא היה קורה. זאת אומרת, עסק פרטי לא יכול לשפוט. אז אתה בעד שמערכת החינוך תהיה פרטית? חד משמעית. טוב, אז תשמע, אין ספק שהקפיטליזם הדורסני מאוד מאוד מעוניין שלא יפריעו לו בתוכניותיו, והוא מוכן להקריב את כל המערכת הציבורית כדי שהדברים יתפעלו. חברים, לצערי הרב, אני יודע, תמיד זה נראה הרבה זמן, אולי מעמדת הצופים, ולכם תמיד חסר זמן, אבל אני רוצה באמת לתת לכל אחד מכם את האפשרות תכף לסכם את דבריו. ומקודם אני הפניתי שאלה אליך, משה, אני רוצה לפנות עכשיו אליך שאלה עוז, בהמשך לדברים שאמרתם. בכל זאת, תשמע, אנחנו מדינה דמוקרטית, ואנחנו אפילו הייתי אומר שיש לנו היסטוריה גם סוציאל דמוקרטית, ומעמד העובד מאוד חשוב פה להרבה מציבור העובדים בישראל. בכל זאת, הצעת החוק הזו מבקשת לשלול זכות בסיסית מאוד של עובדים בישראל. הוא מבקש לשלול מהם את הזכות לשבות. עכשיו, אם אתה רואה שהחוק הזה לצורך העניין עובד, אז עובדי ההוראה בעצם הופכים להיות שבועים של המערכת. הם אומרים, אתם יכולים לעשות איתנו מה שאתם רוצים, ואנחנו לא יכולים להפגין ולשבות כנגד הדבר הזה. אתה לא חושב שזה בעייתי? ממש לא. זאת אומרת, החוק הוא בעצם מנטרל את היכולת שלהם להכאיב להורים של הילדים הקטנים. עכשיו, לגבי קפיטליזם ו... בוא נגיד, מערכת חינוך פרטית, אם היום תוקם מערכת חינוך פרטית, לא יישארו בציבורית מורים. כולם יעברו לפרטית. שם הם יכולים להרוויח, שם הם יכולים לבקש העלאה. כיום במערכת החינוך נמצאים הרבה מאוד סוגים של אנשים. יש אנשים אידיאולוגיים, יש אנשים שזו העבודה הכי טובה שהם יכלו לקבל, אז הם באו. יש אנשים שאוהבים ללמד, ובגלל זה הם נמצאים, אבל לא נמצאים במערכת החינוך אנשים שרוצים להרוויח כסף. או אנשים ש... רוצים לבנות בסיס כלכלי, הם לא באים כי אין להם אופציה לעשות את זה שם. תודה לך עוד. זו רק אנקדוטה אחת, אשתי עובדת בחברת גיימינג. בסדר, היא עובדת בחברה שיושבים שם המוחות הטובים ביותר, ומהבוקר עד הערב הם רוצים לעשות את המשחק היותר צבעוני, שימשוך יותר מהמרים. הם היו יכולים להיות מורים נפלאים, אבל הם פשוט לא לוקחים את זה בחשבון, וחבל. אוקיי, הבנתי מה שאתה אומר. מיד אנחנו נשוב אליך וניתן לך לסכם את דבריך. אני רוצה באמת לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות, כי זמננו קצר. לכל אחד יהיה את הזמן שלו לסכם את עצמו, ואתם בבית יש לכם ממש דקה אחרונה להצביע ולהשפיע. אנחנו רוצים לראות גם בתגובות שלכם מה אתם חושבים לגבי הצעת החוק הזו. אל תשאירו אותנו במתח. משה, אנחנו נתחיל איתך, יותר אנחנו נחזור אליך. 30 שניות לסכם את עצמך מול הצופים בבית. בבקשה. צר לי שעוז אומר, אל תשבטו כדי לא לגרום סבל להורים, אבל הוא לא מסתכל על התלמידים. התלמידים הם העיקר. בית ספר זה לא שמרטפות, בית ספר זה מוסד שבו צריך לחנך, צריך להכשיר בני אדם לעתיד. ואני חושב שההפרטות הם הגורם
המשפיע לרעה על אופי המערכת ומטרותיה. זה האסון הכי גדול שקרה למערכת החינוך בעשרות השנים האחרונות. צריך לעצור אותו, וצריך שהמדינה תיקח אחריות על חינוך הילדים והכשרתם לעתיד. משה, אני מודה לך. עוז, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים, בבקשה. מערכת החינוך הפכה להיות שמרטפית של הילדים בגלל שהמדינה לוקחת אחריות ובעצם מנהלת את העסק. אני הייתי סומך הרבה יותר על עסק פרטי שאני מפקח ואני יודע לדאוג מה לילדים שלי טוב ומה לא. ואני חושב שבנקודת הזמן הנוכחית 800 אלף עובדים האלה ניכנסו לתהליכי קליטה, הם יחפשו עבודה, הם ילכו לרעיונות, הם יצטרכו זמן פנוי בבקרים. לקחת להם את זה, זה יהיה קטסטרופה ולכן אני בעד החוק. תודה רבה לך עוז, ותודה לך שוב משה שהיית איתנו, באמת דיון מאוד מעניין. אז עם חינוך התחלנו ועם חינוך אנחנו ממשיכים. באימות הבא שלנו אנחנו נדבר האם צריך לפתוח את שנת הלימודים כסדרה בראשון לספטמבר. יישארו עמנו, הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. חזרתם אלינו, תוכנית האימות, אנחנו כאמור כאן בפארק הלאומי ברמת גן, ואנחנו עם הסוגיה השנייה שלנו להיום. אנחנו ממשיכים לדבר על חינוך, והסוגיה השנייה שלנו, כמו שהזכרתי קודם, תתעסק בפתיחת שנת הלימודים בכיתות הגבוהות. האם אנחנו לאור משבר הקורונה צריכים לפתוח את שנת הלימודים כסדרם בחטיבות הביניים ובתיכונים, או שמדובר על מצב מיוחד ואנחנו צריכים לדחות את פתיחת שנת הלימודים ואפילו לעבור למודל של לימודים מקוונים. אנחנו דיברנו על זה לא פעם. הבאנו כאן שתי נשים שכל אחת בתחומה קשורה לנושא הזה, על מנת שיוכלו להציג בפניכם את הטיעונים שלהן לגבי הסוגיה. ואתם כמובן מוזמנים להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה ולהיערך להצבעה. אז בואו נכיר את המתמודדות שלנו. שלום לך הדס. שלום, שלום. בואי תספרי טיפרה על עצמך לצופים בבית. אז שמי דוקטור הדס שלי הובר, אני מרצה באקדמית גורדון לחינוך, ראש תחום למידה פעילה ומערבת וראש החוג לתקשורת הנכנסת. הבנתי, זאת אומרת ממש יש לך גם את הקשר הזה של חינוך, למידה וכולי. אני ממש מצפה לשמוע מה יש לך לומר לגבי הסוגיה, אז מיד אשוב אלייך. שלום לך ענבל. שלום, שלום. בואי תספרי טיפה גם את על עצמך, מאיפה את מגיעה אלינו? טוב, אז ענבל פלח יעקב, כמו שאמרתי, עורך הדין במקצועי, אבל מורה בעברי, מגיעה מבת ים, חברת מועצת עיר בבת ים. חברת מועצת עיר, באיזה תיק? זהו, זה הפתעה. תיק בריאות הציבור. הבנתי, זאת אומרת, הקשר שלך הוא קשר שנובע מתיק הבריאות, ממש בריאות הציבור. אני מניח שתביא לנו קצת נתונים שקשורים גם לנושא של משבר הקורונה. אז כמו שהזכרתי קודם, אני אתן לכל אחת מכן עכשיו 90 שניות לפתוח את דבריה לצופים בבית. אתם כמובן מוזמנים להתחיל ולהצביע בבית. ענבל, בואי נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לצופים בבית להציג את עמדתך, בבקשה. מעולה. אז כמו שאמרתי, אני מחזיקה תיק בריאות הציבור בבת ים. אני יודעת עד כמה אנחנו עמלים יום-יום כדי להפחית את התחלואה, לשמור על ריחוק, להקפיד על נהלים, לשדר לציבור להקפיד על נהלים, כי בסופו של יום, אם הציבור לא יעמוד ויצליח ויעשה את זה, אז אנחנו לא נצליח למגר את הנגיף. וזאת גם הסיבה שהגעתי לפה. קודם כל, כמו שאמרתי, אני מורה בעברי, אני מכירה ומבינה וחושבת עד כמה זה חשוב להגיע לבית ספר, כי מעבר ללמידה יש עוד דברים שלומדים בבית ספר, אם זה ברמת היכרות, ואם זה ברמת לראות את המורה ולחוש את התלמידים וכדומה. אבל אנחנו כיום במצב חירום, וצו השעה אומר שאנחנו צריכים כרגע לשמור על האוכלוסייה המבוגרת, על האוכלוסייה שבסיכון, ולכן אנחנו חייבים לפעול כדי להקטין את התחלואה. לצערנו, תלמידי תיכון שרמת הפחד אצלם היא פחותה מאנשים מבוגרים, ולכן הם גם שומרים פחות על ההנחיות, אם זה בנושא, כמו שאמרתי, הנושא של שמירה על ריחוק חברתי, עטיית מסכות וכדומה. אני חושבת שזה מביא אותנו למצב שאנחנו צריכים לנקוט באמצעים, ואחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לשמור על למידה מרחוק. תודה, מיד אשוב אלייך. הייתי שסימנו לי להפסיק, אז אני אמשיך בהמשך. כן, מיד ניתן לך להמשיך. הדס, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך לצופים, בבקשה. אז תודה רבה. אני לא ציינתי מקודם שתחום ההתמחות שלי הראשי הוא הכוונה עצמית בלמידה, כלומר טיפוח לומד עצמאי.
אז אני כן מסתכלת על הדברים מכל הכיוונים, בהלימה למה שאת דיברת, ואני רוצה כן להתחיל דווקא עם דבריו של מזכ"ל האום, שקורא בעצם לשמור על העתיד של הילדים שלנו בעולם כולו, כי הוא מדבר על קטסטרופה דורית מבחינת שוויון, ובעיה כללית מבחינה גם כלכלית, וגם בעצם כל הקורונה עצרה עשור שלם של התקדמות. ואני רוצה להתייחס לכמה דברים. אחד, מבחינה קוגניטיבית, מבחינה כלכלית, מערכתית ונפשית. אנחנו חייבים לפתוח את בתי הספר מהמקום דווקא של הבוגרים, כי מעבר לבריאות הפיזית, אנחנו מדברים על בריאות נפשית שמתערערת. זה הזמן שלהם להיות עם חברת השווים. יש הרבה מאוד פתרונות לטפח. לומדים עצמאים, לאו דווקא בלמידה מרחוק. רק היום בבוקר יצא מסמך של המדען הראשי שמדבר על הצורך בטיפוח לומד עצמאי, על למידה שהיא היברידית, על למידה מסוגים שונים, על פיתוח של מתודות חדשות שיש לנו בשפע בארץ. אז לצערי הרב, זמנך תם, אבל את יודעת מה, אני רוצה לתת לך להמשיך את דברך עם שאלה. בכל זאת, למרות כל החשיבות שהתחלת לדבר עליה, לגבי הנושא של למידה פרונטלית ולא למידה מקוונת, שמעת על מה דיברה כאן ענבל או על מה היא התחילה לדבר, ובאופן כללי כולנו בבית גם מודעים לגבי הסכנות שתמונות בלמידה במרחבים סגורים, למידה פרונטלית. את לא חוששת מסכנת ההדבקה שצפויה במקרה כזה? לא, אני לא חוששת. עוד הפעם, כי אני באה מהגישה של טיפוח לומד עצמאי, הכוונה זה להפסיק לייצר אנשים סבילים, תלמידים סבילים, מנהלים סבילים, אלא אנשים חושבים, לסמוך על המנהלים, לסמוך על ילדים, לסמוך על הנוער שלנו. מחקרים בגרמניה מראים שזה דווקא הגיל שהם כן מאוד מודעים והם כן יכולים לשמור על היגיינה, והמקום שלהם, הבריאות הנפשית, היא הרבה יותר חשובה מבחינתי כרגע, והיא אפשרית. היא אפשרית בהחלט. אנחנו מדברים על התאבדויות, אנחנו מדברים על התכנסויות בחדרים, אנחנו מדברים על חיבור לרשתות שהם לא צריכים להיחשף אליהם. אנחנו מדברים על המון לבד, המון בדידות, יומיים בשבוע, ראיתי את המתווה עכשיו החדש של גלנט, יומיים בשבוע זה לא מספיק, אני יודעת שהרעיון הוא כן לפתוח, ואני בעד זה, אבל הדברים, רק שאני בעד יותר, כן. עוד יותר. נהדר, הדברים שלך אכן ברורים עד אז, אני רוצה לתת אבל לענבל להגיב על הדברים, כאמור את מחזיקת, גם את אשת חינוך בעברך, וגם מחזיקת תיק הבריאות בבת ים, ואני מניח שיש לך גם מה לספר לנו לגבי אותם הסכנות, הרי בואי תנסי אולי טיפה לפרט לנו באמת מה הבעיה של פתיחת שנת הלימודים בכיתות הגבוהות. אז כמו שאמרתי, קודם כל אני רוצה להבהיר, אני בעד חינוך כמובן, וכמה שיותר חינוך, וכמובן, שוב, החשיבות של תלמידים שפוגשים אחד את השני ופוגשים את המורה ורואים אותה, ברורה לי לחלוטין. מאידך, אני חושבת שלטפל במצב נפשי, כשהמצב הבריאותי הוא בעייתי, אנחנו לא יכולים לעשות את זה כרגע. הנתונים של משרד הבריאות אומרים, אני לא מדברת כרגע ספציפית על בת ים, אלא בכללי, הנתונים של משרד הבריאות אומרים אחוזי ההדבקה בגילאי 10 עד 20 מדברים על כמעט אחוזי ההדבקה הכי גבוהים באוכלוסייה, על 19.2%, שזה המון ללא ספק. ושוב, בסופו של יום ברור שהמצב הנפשי חשוב, אבל אנחנו צריכים קודם כל לדאוג שכולם יהיו בריאים, שזה אומר גם הסבא וגם הסבתא וגם כולם, כדי שלא נגיע למצב של סגר ש... מה שנקרא, תהיה לנו שרשרת של בעיות. זה הביא אותנו למצב שגם התלמידים היסודיים לא יוכלו מן הסתם להגיע ללימודים. הכלכלה תיפגע וכך הלאה והלאה. אז בשלב הזה, כן לאמץ את המתווה של השר גלנט, שאני מכירה אותו מצוין, ושלא תבינו לא נכון, גם לי יש שני תלמידים שכנראה יצטרכו ללמוד בלמידה מרחוק, ואין ספק שזה מאתגר, אבל בסופו של יום אנחנו נמצא את הפתרונות, זה משהו זמני,
שאנחנו מקווים שבקרוב מאוד יימצא לו חיסון, תרופה, ואז נוכל כמובן לחזור למתכונת הרגילה. אז אני רוצה לתת עכשיו לחדס את ההזדמנות להגיב עוד פעם על הדברים שאמרה כאן אינבל, ואני אצא, לא אפריע לכם, אתן לכם את הזמן שלכם לדבר. אתם בבית, אנחנו רוצים לשמוע מה אתם חושבים לגבי פתיחת שנת הלימודים. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו, השפיעו, וגם תכתבו בתגובות מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו. יש לכם ילדים, תלמידים, אתם רוצים לשלוח אותם לבתי הספר, כן או לא, כאמור בכיתות הגבוהות. אז רבותיי, נשותיי, כן, גבירותיי, סליחה, יהיו לכם עכשיו את מספר הדקות שלכן, בבקשה. אוקיי, אז אם בא לי קירה, אני באמת מסכימה שבסוף הדברים יסתדרו וימצא חיסון. בינתיים אנחנו מדברים על הרבה מאוד חודשים שהחבר'ה הצעירים בבית. אני אומרת שזו הזדמנות נפלאה לצאת מהמשבר הזה עם משהו חדש בחינוך. לטפח קבוצות, לקחת את כל החינוך הבלתי פורמלי, לקחת למשל תנועת תרבות, זו תנועה שעובדת בפריפריות, כדי לסגור אי שוויוניות, וכן לעסוק בעבודה עם קבוצות קטנות. לא חייבים ללמוד עד ארבע, אבל כל יום שהם יצאו מהבית, שיהיה להם סדר יום, שתהיה מסגרת, כי אחרת הם הולכים לאיבוד. אני רוצה לספר קצת על ששנה שלמה אני בקשר עם מנהלים, של בתי ספר רבים מאוד בארץ, ומה שהם עשו בתוך הזום הרבה מאוד גילו אחרי שהם העבירו סקר להורים, סקרים להורים ולילדים, הם גילו שבעצם הילדים יכולים להקשיב 20 דקות ואחר כך מאוד מאוד נוח להם לשבת בקבוצות קטנות עדיין בזום, אבל הם היו מעדיפים שזה יהיה קבוצות קטנות בתוך מתחם אמיתי. בנוסף, יש מחקרים ממש חדשים שיצאו מאקדמית גורדון, של פרופסור ליאו זיסברג ודוקטור אריאלה לבנברג, שמדברים על הצורך של סטודנטים, צורך אמיתי של 52%, מדברים על 55%, שאומרים שלמידה בזום היא לא אפקטיבית. היא לא עד כדי כך אפקטיבית, היא נחמדה, אבל הם היו מעדיפים את המפגש האישי, ואנחנו מדברים על סטודנטים. אז בטח ובטח כמה חשוב לילדים המתבגרים. בנוסף, מחקרים שלי שעשיתי גם מול צ'כיה מראים על הצורך, ושם הסטודנטים הם בגילי 18, מראים על הצורך בהבנייה, מראים על הצורך של תיווך המבוגר, זה צורך שהוא הרבה מעבר ללמידת חומר. ואני רוצה לספר קצת על יפן. והחינוך ביפן אומר, שם הם מאוד מאוד מצליחים לא ללמד בתוך הזום, והחינוך אומר, ביפן אומר כזה דבר, ניתן להם את הקרדיט לילדים, נלמד אותם לשמור על היגיינה לבד, יש אחראי ניקיון, אין שם אנשי החזקה, כל הילדים מנקים לבד את בתי הספר, לא עובדים לפי מבחנים, זאת אומרת שאין, לא צריך לעשות, להספיק חומר, זו הזדמנות נהדרת, לעבוד היברידית, לעבוד בין תחומי, על תחומי, תוך תחומי, להביא את החינוך הבלתי פורמלי לתוך בתי הספר, וללמד בקבוצות קטנות של שיח, שיח רגשי, שיח לימודי, שיח שהוא מעל הדיסציפלינה. אז שנייה אחת, עם כל הנתונים שנתת, ונתת לי פה המון שיעורי בית, לקרוא את כל המחקרים, אימצתי משהו אחד שזה בטוח אני אזכור, הנושא של יפן ובלי הבחינות. זה דבר אחד. ועכשיו, שנייה אחת, אני מחזירה אותנו לנושא שלנו. אין לי ספק, ואני מכירה בחשיבות, של הפן החברתי. הרי מעבר לפן הלימודי יש פן חברתי בבתי הספר, מעבר לזה שיש סוג של פיקוח של מורה שנמצא בכיתה ובודק מה תלמידים עושים ומתקדם יחד איתם ושואלים ולומדים וכדומה. אין ספק ואני לא מתווכחת על זה. הנקודה היא שאני חושבת שאנחנו לא נוכל להגיע אפילו לנושא של הקבוצות הקטנות וכדומה, כאשר רמת התחלואה תעלה, ואת מן הסתם מכירה ושמעת וכולנו יודעים שברגע שמורה אחד בבית ספר היה חולה והוא עבר בכמה כיתות, נאלצנו לסגור בתי ספר כדי שנוכל להפחית את התחלואה ולשמור על כולם בריאים ולא להפיץ את הנגיף כמה שיותר. אז כך שאני חושבת שכיום הכל נכון והכל אולי אפשרי, אבל זה עניין של זמן, זה דברים שצריך להיערך להם. וכיום אני חושבת שהחשיבות שלנו, וכאשר יש לנו מבנים מסוימים שיכולים להכיל איזשהו קפסיטי מסוים של תלמידים, זה לתת מענה להורים של תלמידי בית הספר היסודי
היסודי וגני הילדים, על מנת שיוכלו ללכת לעבוד, ללכת להתפרנס. אני מצפה כן מחבר'ה שהם מתלמידי תיכון שהם בוגרים יותר ואחראים יותר, כן להיכנס לזום, כן ללמוד, זה כן חשוב, אין ספק. נכון שזה יותר קשה, אבל ביומיים שתגיעו, אז אולי יהיה לכם גם את המפגשים החברתיים, ביומיים שתגיעו לבית הספר יהיה לכם את המפגשים החברתיים. גבירותיי, גם... רגע, יהיה לכם גם את החברים, אבל תשמרו על הבריאות, זה הדבר הראשון. נהדר, מצוין, אז בגלל שאנחנו קצרים בזמן, אהבתי לשמוע מה שאמרתן, אבל באמת שזמננו כמעט יש הרבה שיעורי בית, אני בטוח גם לי וגם לכן וגם לצופים בבית. אני אתן עכשיו לכל אחד מכם עוד 30 שניות אחרונות ממש לסכם את דבריכן ללא הפרעה, ואתם בבית יש לכם דקה אחרונה להצביע ולהשפיע. אנחנו רוצים לשמוע מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו, וגם תמשיכו להגיב לנו, יש לנו תגובות מצוינות עד כאן. הדס, אני רוצה לחזור אלייך, לפתוח איתך את הסיכומים, אז 30 שניות אל הצופים בבית, בפעם האחרונה, בבקשה. אני אומרת, תפסיקו להיערך כל כך הרבה זמן, הערכות לוקחת הרבה מאוד זמן, והיא לא יעילה, פשוט לעשות, והעשייה עושה מהפכה, פשוט לעשות, לסמוך על המנהלים, לסמוך על הילדים, להתחיל, להפעיל, להאמין בילדים, להאמין בטיפוח לומד עצמאי, בכל ההקשרים, בכל המרכבים, הקוגניטיביים, המטה-קוגניטיביים, המוטיבציונים, הם אלה שיביאו הנאה התנהגותית. אין חוכמות. וזה מראה כל העולם. תודה רבה לך, הדס, תם זמנך, תודה רבה. ענבל, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. יאללה, אני אדבר מהר. אני חושבת שהדרך היחידה שלנו כרגע לחיות לצד הקורונה ולחכות למציאת הפתרון היא לשמור על הריחוק החברתי ובכללם תלמידי התיכון. אנחנו סומכים עליהם שהם כן יגלו אחריות וכן יגלו מוטיבציה וכן ילמדו חלק מרחוק וחלק בבתי הספר. מאידך אנחנו ניתן לתלמידי היסודי את האפשרות, להורים את האפשרות לשמור על הכלכלה, להגיע לבית ספר וללמוד, ושנהיה בריאים. כן, שנהיה בריאים זה הכי חשוב, אז תודה רבה לך. תודה לך, הדס. כמובן שנהיה בריאים כולנו, אמן. אז סיימנו את האימות השני שלנו להיום. אנחנו יוצאים עוד הפעם להפסקה קצרצרה, ומיד אחרי הסוגיה ששווה ועולה כל הזמן, יציאה לבחירות, האם צריך לצאת לבחירות נכון להיום, או שמה מדובר על חוסר אחריות. כאמור, הפסקה קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן מהפארק הלאומי ברמת גן. אנחנו עם האימות השלישי והאחרון שלנו. אימות מאוד מאוד מעניין ששב ועולה כל הזמן, הליכה לבחירות. יש כאלו שחושבים שבאמת ממשלת האחדות הזאת היא ממשלה שמצטה את דרכה, או אפילו ממשלה שלא הייתה מוצחת מלכתחילה, צריך לפרק אותה. יש כאלה שחושבים שבגלל שאנחנו נמצאים באמצע משבר הקורונה, אנחנו חייבים להמשיך מהממשלה, וזאת תהיה חוסר אחריות ללכת לבחירות כרת. אז הבאנו שני חברים שנסו כרגיל לשכנע אתכם מים הם צודק, ואנחנו כמובן מזמינים אתכם, כמו תמיד, להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל להערך להצבעה. אז בואו נכיר את המתמודדים שלנו. שלום לך, סגי. אהלן. בוא תספר טוב. טיפה על עצמך, לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו, במה אתה עוסק. אז אני סגי מתל אביב, אני עוסק בתחום הדוברות, סטודנט לתואר שני בממשל, במרכז הבינתחומי, ואני בעד הליכה לבחירות. כמובן, ברגע שחורים שהממשלה לא מתפקדת, לדעתי זו האופציה הנכונה. אז מיד אנחנו ניתן לך את 90 שניות שלך לפתוח את דבריך. שלום לך, דור. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר טיפה גם אתה על עצמך, לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני מגיע מפתח תקווה, אני בן 32, אני עובד באוניברסיטת בר אילן. אני גם פעיל בתא לוי גלעד בליכוד, באוניברסיטה. ואני מציג את העמדה של נגד הליכה לבחירות. הבנתי, אז אתה יודע מה, בוא ממש נתחיל איתך, כבר התחלת לדבר, אני רוצה לתת לך 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית, וקודם כל להציג את עמדתך ולמה אתה חושב ככה, אז בבקשה. אוקיי, ככה, אני נגד הליכה לבחירות מכמה סיבות שהן ברורות לחלוטין. דבר ראשון, אנחנו נמצאים בעידן של קורונה, הליכה לבחירות בעידן שאין עדיין תקציב מאושר, יש בעיות כלכליות לרבה אנשים. לצאת לבחירות זה מיותר, עוד הפעם הרביעית, זה לא תגיד פעם שנייה או שלישית, זה פעם כבר רביעית. התוצאות כנראה יהיו די צפויות, צפוי כמעט אקו, ותמיד זה יוצר בלגן, יהיה קשה תמיד להשיג רוב מובהק לצד אחד. מעבר לזה, אמון הציבור נשחק.
אמון הציבור נשחק מכל בחירות לבחירות. אנשים מבטיחים הבטחות, מפרים הבטחות, מתרצים תירוצים. אנחנו לא צריכים את זה, אנחנו צריכים צריכים מנהיגות שבאמת אנשים, שציבור יאמין בה, ולך אחריה, וכשיהיה באמת אמון של הציבור, באמת הממשלה תוכל להוביל לדברים טובים וחיוביים. מעבר לזה, אנחנו מדברים פה על הליכה לבחירות שיוצרת תמיד שנאה וכיתוב בין הצדדים, ואנחנו ראינו את זה כל מערכת בחירות, אנחנו רואים עוד ועוד שנאה, עוד כיתוב, עוד הסרטאות משני הצדדים, אני יכול להגיד את זה, ולא רק מצד אחד. דווקא עכשיו שהממשלה הזאת, ממשלת האחדות, הוקמה מתוך מטרה ליצור פיוס, ליצור, איך שקראו לזה, קבינט פיוס, אנחנו רוצים באמת להשקיע בזה ולעשות ששתי הצדדים עשו את מרב המאמצים, לא להפיל את הממשלה, ללכת לאחדות אמיתית ולהקים באמת פיוס, ושהמדינה הזאת באמת תצליח. תודה רבה לך דור, מיד נשוב אליך שתוכל להמשיך את דבריך. סגי, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לפתוח את דבריך ולהציג את עמדתך, בבקשה. שלום לצופים בבית, אז אני בעד הליכה לבחירות, למרות הסיטואציה הקשה והתזמון הבעייתי שאנחנו נמצאים בו, בגלל המשבר הבריאותי והכלכלי שפקד אותנו מהקורונה. השאלה שצריכה לשאול היא, האם אזרחי ישראל מעדיפים ממשלה שלא מתפקדת מאשר הליכה לבחירות? אני חושב שממשלה שהיא לא מתפקדת היא ממשלה רעה. אנחנו רואים שהטיפול בקורונה מבחינה בריאותית הוא כושל או לא מספיק טוב. אנחנו רואים שהתקציב, יש בעיות של תקציב, שהוא לא מצליחים להעביר תקציב. חוקים פרטיים של חברי כנסת, או חוקים של חוק כזה, של סיעה כזאת או אחרת, לא מצליחים להעביר בכנסת בגלל משחקי כוח, בגלל משחקים פוליטיים. והכספים האלו לא זורמים, לא לאנשים, לא למשרדים שצריכים אותם. זה פוגע לישראל בכלכלה, זה פוגע בדירוגים, עם דירוגי האשראי. לדעתי זה רע יותר מהליכה לבחירות, במיוחד שהממשלה גם ככה מנופחת. ובעצם אנשים גם מפוטרים בגלל הדברים האלה, ראינו ארגונים שעומדים להיסגר, אני חושב שזה רע לכלכלה הישראלית, וזו לא ממשלת הימין שחלמנו עליה, זו ממשלה שלא תחיל ריבונות, ראינו בסופה שאחרון, ממשלה שלא תקדם שינויים במערכת המשפט, ולדעתי זה דברים שאנחנו צריכים לשים עליהם דגש. האם אזרחי ישראל רוצים ממשלה כזאת שלא מטפלת כראוי במשבר, או הליכה לבחירות? תודה רבה לך, סגי. תודה, דור, אני רוצה לחזור אליך אחרי דברי הפתיחה של סגי כאן. אתה יכול להבין את האכזבה, אמרת שאתה גם חבר בתל אביב, אתה מהאגף הימני במפה, אתה יכול להבין אולי את האכזבה של חלק מאנשי הימין שאומרים, ממשלה כזו, אנחנו מעדיפים כבר בחירות. אתה מסוגל להבין את זה? אני מסוגל באמת להבין את זה, אבל הליכה לבחירות היא מסוכנת, היא מאוד מסוכנת, כי כיום יש עדיין אחיזה להאמין, אבל היום התקופה דווקא של הקורונה, דווקא היום שיש הרבה אנשים עם משחק כאלה גרוע, הרבה מפוטרים, וזה לא משנה אם המפוטרים הם באים מהימין, הם באים מהשמאל, הם באים מכל האוכלוסיות, זה יצא רע לעוד הליכוד, אנחנו באים גם בתקופה של בחירות, זה מאוד פוגע לבוא עם הוכחות שקבלות של הנה אנחנו תורמים, כי יש עכשיו הרבה מאוד שנאה והסתה, והרבה עצמאים נפגעו, הרבה מאוד במצב כלכלי גרוע, ובאמת שמגשים את זה בכיס, אזרחים מגשים את זה בכיס, הם נקמו בעצם במי שנמצא בשלטון. שהשלטון למעשה בחציו זה בליכוד. אז יכול להיות, הליכה לבחירות לא מבטיחה שלטון של הליכוד. והיא תזיק לטעמך, תזיק למעמדו של הליכוד בציבור. אנחנו יכולים להגיע פה ממצב של שלטון, למצב שאנחנו מחוץ לשלטון, וזה יהיה גרוע מאוד למדינת ישראל. אותך דור, תודה לך. סגי, אני רוצה לתת לך להגיב על הדברים כאן שאומר דור, ומיד לפני שאתה מתחיל, אני רוצה להשאיר אתכם כאן לבד, לתת לכם את הזמן שלכם, כמו שאנחנו תמיד עושים, ולהזמין אתכם, הצופים בבית. אני רוצה שתכתבו לנו כבר עכשיו מה אתם חושבים. האם אתם חושבים שנכון ללכת לבחירות, או שלדעתכם מדובר על חוסר אחריות? כמובן שאנחנו מזמין אתכם להיכנס גם לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע. אל תשאירו את המתמודדים כאן במתח, כל אחד מהם רוצה לשכנע אתכם יותר. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. אהלן, כמו שאמרתי, אני חושב שזו ממשלת שיתוק, ממשלה שנכנעת לשמאל, ולדעתי, לולא משבר הקורונה, גם לא היה לה זכות קיום. אני חושב שהדבק היחידי שמחבר בין הליכוד לכחול לבן ומדביק את הממשלה הזו, זה משבר הקורונה והטיפול במשבר. ואני חושב שראינו את זה גם, שלפני ממשלת האחדות, שהייתה ממשלת שרה,
עם אותם חברי ממשלה, מאותו גוש אחד, גוש הימין, שתפקדה הרבה יותר טוב, מהיר, החלטי, הזרים הכספים שהיה ניתן, שהיה צריך בעצם להעביר את החוקים בכנסת, וקיבלה החלטות בצורה יותר משכילה, בלי כל הוויכוחים של כל צד צריך את האישור של השני, משחק פוליטי כזה, אנחנו ראינו רק לפני כמה שבועיים את חוק בלגן סביב חוק ההמרה, יש הרבה משברים כאלו שלא נותנים לממשלה לתפקד, חוק של הזוגות הצעירים שהכסף שלהם מוחזק אצל אולמות האירועים, נפל בגלל משחקי כוח, אתם עשיתם ככה, עכשיו אנחנו לא נותן לכם להעביר את החוק הזה. אני חושב שממשלה כזאת היא ממשלה שלא מצליחה לתפקד כראוי, והרבה ארגונים, אנשים, משרדים נפגעים. מה, ממשלת אחדות, אם העולם לא הייתה הממשלה מושלמת, תמיד יהיו בעד ונגד, תמיד יהיו כיתובים בין אחד בין צדדים, אבל זה הזמן של המנהיגים למעשה, אנחנו צריכים בעצם לתלות את יהבנו, בהצבעות שאנחנו עשינו כבר בפעם השלישית, במנהיגים שאליהם הצבענו, ושהם בעצם יגלו את היוזמה שאליהם הם הבטיחו. כשהוקמה ממשלת אחדות, היה בסקרים בזמנו, היה רוב מוחלט בעד ממשלת אחדות, כי אנשים מעשו במהלכה לבחירות, אנשים מעשו ולנסות להגיע, לנסות ללכת לבחירות ושוב להגיע לתקו, או קימה תקו, ושוב להגיע לעוד פעם. אנחנו רוצים בעצם שיהיה כבר ממשלה שתוקם. הרי חיכינו כל כך הרבה, אי אפשר הרבה מאוד, כמו שאמרת, לא עברו תקציבים, לא עברו תקציבים, כי היו ממשלות מעבר. ממשלות מעבר לא יכולו לתפקד כי הם הוגדרו כממשלת מעבר. ממשלת מעבר לא יכולה לשאת תקציבים פה, לא יכולה לשאת תקציבים שמה, ולכן אנחנו צריכים בעצם שלמעשה המנהיגים בשתי הצדדים יתחילו להגיע להבנות, ולהבין שזה לא משחק של הכיסאות שלהם, וגם להבין שיש מדינה מאחוריהם, והם צריכים בעצם לגעות יוזמה כמנהיגים שלנו. להפיל עכשיו, ללכת שוב לבחירות ונגיע לאותם תוצאות, זה לא יעזור, לא יתרום בכלום, זה יפגע בתקציב הכלכלי של מדינת ישראל, ואנחנו למעשה צריכים לעשות הכל כדי למנוע את זה, לפי לחץ על המנהיגים. ללכת להגיד לשני המנהיגים, בין אם זה בני גנץ ובין אם זה בנימין נתניהו, קדימה, אתם יכולים לעשות את זה, אתם אנשים בוגרים, אנחנו מאמינים בכם, תגיעו כבר לממשלת אחדות ובאמת לפיוס ולהעביר תקציבים לכל הגורמים המתאימים. אני מאמין שאם הם רוצים, הם יכולים, וככה צריך להיות. לגבי הממשלה הצרה שציינת, אנחנו ראינו שדווקא היא כן טיפלה טוב יותר במשבר, במיוחד שהייתה צרה, במיוחד גם שאותם החברים בממשלה באו מאותו גוש, גוש הימין. אני חושב שהשאלה שצריכה להישאל, קודם כל אני חושב שיש פערים אידיאולוגיים בין כחול לבן לליכוד, יש פעם להסתיר את זה. וזה לא מחזיק מים, אנחנו רואים כל יום את הקרעים, את הוויכוחים, אפילו ישיבות ממשלה לראשונה בהיסטוריה לא מתקיימות בגלל כל הדבר הזה. ואני חושב שהשאלה שצריכה להישאל זה האם אזרחי ישראל צריכים ממשלה שלא מתפקדת ולא מעבירה תקציבים, ולא מעבירה תוכניות כלכליות שיקדמו ויזרימו כספים לארגונים, למשרדים, לאנשים שמפוטרים. ולכן אני חושב שממשלה כזאת שהיא לא מספיק מטפלת כראוי במשבר, יש להחזיר את המנדט לציבור, ושהוא יכריע מחדש בסוגיה מי המנהיגים שיניגו אותו ובאיזה דרך. כי אני חושב שהמצב הקיים זה ממשלת שיתוק, כך אמר גם ליברמן, זה ממשלת שיתוק וזה ממשלה רעה שלא מצליחה לתפקד בשביל האזרח. לעתים אנחנו רואים פה הבלכות והסכמות, וגם זה לאחר שהוא דיון ממושך כמו המענק של האזרח שביבי אז נתן נאום, ורק לאחר איזה חודש העבירו את הכספים. ואני חושב שזה לא מחזיק מים, זה ממשלה ששוב כל צד תלוי בשני. אני חושב שזה רע יותר מבחירות. הממשלה כרגע לא מתפקד באופן הראוי, זה נכון, אבל בואו לא נשכח שרק היא הוקמה, קשה עכשיו לשני הצדדים, שני הצדדים רק עכשיו נכנסו ביחד למים, לבריכה, הם צריכים ללמוד לשחות כמו שצריך. בעידן הזה של הקורונה, לצאת לבחירות, זה דבר במיוחד כמו שציינתי, שאנחנו לא רואים פה איזשהו אופן מובהק שעכשיו הליכוד יקבל 70 מנדטים ובאמת ייקח את הגוש באופן מובהק, ואנחנו יודעים באופן ודאי שלא יקרה איזשהו, בוא נגיד, לא נגדיר את זה אסון, כן, אבל נגיד מהפכה יכול להיות שעכשיו פתאום לפיד יהיה עם יוביל את הגוש המנצח. אז אנחנו לא יכולים לקחת את זה, לקחת סיכון בדבר הזה, אנחנו צריכים להיות אחראים, באמת לתת למנהיגים שלנו.
לצערי, כמעט תם הזמן. אני רוצה לתת לכל אחד מכם תכף את הזמן לסכם את דבריו, אבל לפני כן אני גם אתן אולי שאלה לסיום לכל אחד מכם. אתם בבית, אני מקווה שכבר התחלתם להצביע ולהשפיע. אנחנו קוראים גם את התגובות שלכם, יש לכם תגובות מצוינות עד עכשיו, תמשיכו ככה. ואני רוצה לחזור אליך עכשיו, סגית, תשמע, בכל זאת, אתה יודע, אני שמעתי גם מה אומר פה דור, ובאופן כללי המחשבה הזו עולה. אנחנו נמצאים באמצע משבר, ואתה יודע, אנשים נמצאים במשבר כלכלי מאוד מאוד חמור, ואתה יודע, בחירות זה דבר שעולה הרבה מאוד כסף. אז אתה לא פוחד שכמו שהוא אומר, מעמד, הרי גם אתה למיטב הבנתי יש ליכוד, אתה לא פוחד שמעמדו של הליכוד ייפגע כתוצאה מהדבר הזה? ראשית, לפי הסקרים, באמת הליכוד אמור להיפגע מהדבר הזה, מהליכה לבחירות. כל אנשי אופוזיציה, מימין ומשמאל, אמורים להתחזק על חשבון הקואליציה. אבל גוש הימין כגוש דווקא אמור להתחזק, שוב, לפי סקרים. אני לא מאמין בסקרים, אבל זה מה שאנחנו רואים כרגע. נכון שהליכה לבחירות זה דבר יקר, אבל עכשיו הממשלה המנופחת הזאת היא יקרה גם ככה, ולא פחות יקרה מבחירות. ואני מבין את הסיטואציה הקשה, את התזמון הבעייתי, יש פה משבר כלכלי ובריאותי, אבל ברגע שלא מעבירים תקציבים, כספים לא מוזרמים לאזרחים, תוכניות כלכליות לא מקודמות, חוקים שנועדו להטיב עם האזרח, לרווחת הציבור, לא מקודמים, בגלל משחקי כוח, בגלל משחקים פוליטיים, ישיבות ממשלה שצריכות לעסוק בנושא הקורונה, במשבר, לא מתקיימות, כי כל צד בעצם רב עם השני, מתווכח עם השני, איך נמשיך את ההסכם בינינו, זו חתונה לא מוצלחה לדעתי. אני חושב שזה רע יותר, שוב, לכלכלה הישראלית, לדירוגים של ישראל, למצב הפוליטי בכלל בעולם. אני חושב שאזרחי ישראל צריכים להכריע מחדש בסוגיה. הדברים שלך אכן ברורים, סגית, תודה. באמת שכמעט תם לנו הזמן, אז אני כבר נראה לי אפנה לשלב הסיכומים, יש לכם בבית. דקה אחרונה ממש, להצביע, להשפיע ולהכריע מי בין המתמודדים כאן שכנע אתכם יותר. אז אני רוצה לעבור אליך עכשיו דור, גם טיפה להגיב על הדברים שאמר כאן סגי וגם לסכם את דבריך. 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. כמו שאמרנו, באמת הממשלה באמת לא הכי מוצלחת, לא החתונה הכי טובה שיש, אבל זה מה שיש. זה חתמנו וזה התחייבנו ועם זה נלך. כבר היינו כמעט שמה בבחירות הפעם קודמת, שנתניהו כבר בבחירות מועד ב' הציע רוטציה לגנץ, ועכשיו שוב פעם השלישית, אנחנו צריכים ללכת עם הבחירות של המנהיגים שלנו, עם החלטות ולכבד הסכמים, ולנסות להגיע להבנות משני הצדדים, לא רק אנחנו נפעיל לחץ על המנהיגים שלנו שיצטרכו להפעיל את הממשלה כבר. תודה רבה לך דור. סגי אותו הדבר, 30 שניות אחרונות לפנות הצופים בבית, בבקשה. אהלן הצופים, אז כמו שאמרתי, אם הטיפול בהשלכות ובמשבר הקורונה לא מתופקד ולא מטופל כראוי, אני חושב שהציבור צריך להכריע מחדש בסוגיה הזו, מי המנהיגים שיניגו אותו, באיזו דרך, כי אי עברת הכספים והתקציבים והתוכניות הכלכליות וחוקים שנועדו להגן על האזרח, פוגעים ויפגעו יותר קשה מאשר הליכה לבחירות, ואני חושב שצריכים לעשות כפי שנמצאים. תודה רבה לך, תודה סגי, ותודה לך דור שהייתם איתנו. אתם בבית, אני מקווה שהצבעתם וגם שהחכמתם מהתוכנית הזו. ואנחנו סיימנו עוד תוכנית של העימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך להגיב לנו, להמשיך לכתוב לנו, ואנחנו רוצים לדעת באופן כללי גם איזה סוגיות אתם הייתם רוצים לשמוע עליהן בהמשך. וזהו, אנחנו נהיה איתכם גם בתוכנית הבאה, ועד אז להתראות.